בגיל מבוגר, כשחייתי באמריקה, ביקשתי מבת דודי, קלרה, שחיה בישראל, לעזור לערוך את זיכרונותיי. אני מבינה שאני לא רק משתתפת באירועים הנוראיים, אלא גם עדה להם. ישבתי בפינת קרון המסע, חיבקתי את ברכיי בידיי. חיה, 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 הלמו גלגלי הרכבת בקצב הלב. אבל אמא שלי, היא עם אחי סומה, ילד קטן, בן 4, ספק שהצליחו להינצל. ויוסף, איפה הוא עכשיו? בן 12, ילד בוגר. אותי, מריה מוסיה שימשביץ', בשם הבדוי, משה שימשובה, מובילים בקרון מסע לחיות, אל כיוון לא נודע. מובילים בכפייה. אני בת 16. תחנת הרכבת סייטלר. שם ישבתי כמעט חודשיים, עד לבירור זהות. מתנהל ממש מצוד אחר יהודים. עכשיו אני נוסעת לבד, בין אנשים זרים. אינני יודעת דבר על משפחתי. 14 בנובמבר 1941. הגרמנים נכנסו לקרץ'. קיבלו אותנו קרובת משפחה של אמי, שלה היו 3 ילדים, בני 6, 4 ו2. בעלה, אברהם מטבייביץ' קוניקוב, כבר חצי שנה היה בחזית, כמו גם אבי, לזר שימשביץ'. הקשבנו לדיווחי הרדיו בחרדה. את כל הגברים גייסו בדחיפות לצבא. את הנשים והילדים העלו על עגלות והובילו אל מעבורת קרץ'. במאמץ רב הצלחנו להגיע אל המעבורת, אך כפי שהתברר, לשווא. העיר קרץ' הייתה מלאה עד 0 מקום בחיילים, בכלי רכב ובמפונים מערים וכפרים שונים של קרים. בראש ובראשונה העבירו דרך מיצר קרץ' את הכוחות הצבאיים. את האזרחים דחקו הרחק מן המעבורת. לא הצלחנו להתפנות. המטוסים הגרמניים הפציצו את העיר, את הנמל ואת כל מה שזז בים. בתוך הסיוט הזה הרזקנו זה בזו, עוד היינו יחד, ביחד, ביחד, ביחד. חזרו מחשבותיי בקצב גלגלי הרכבת. לאחר שחרור קרץ' בינואר 1942, במרחק 8 קילומטרים מן העיר, ליד הכפר בגרובו, התגלה קבר, תעלת נ"ט באורך 1 קילומטר, רוחב 4 מטרים ועומק 2. זה היה קבר אחים של 7,000 ילדים, נשים וזקנים יהודים, שנרצחו בידי הנאצים. 29 בנובמבר 1941 החל הרישום של היהודים בקרץ'. לפני כן, צווים ורישומים דומים התקיימו גם בערים האחרות של קרים. כל היהודים חייבים לשאת על החזה מגן דוד בצבע לבן. כל היהודים, ללא קשר לגיל, חייבים להתייצב בכיכר השוק. סנניה פלושד. לקחת איתם מצרכים ל3 ימים. יהודים שלא יקיימו את הפקודה יצאו להורג בירי. מכל קצות העיר זרמו אל הכיכר זקנים, נשים וילדים. שמות היישובים של קרים במפה הזו כתובים ברוסית, אבל רק מי שמכיר טטרית, עברית, יידיש או אספרנטו יכול להבין את משמעות השמות ואת ההיסטוריה של חצי האי ב120 השנים האחרונות. החלפת השמות של יישובים וקולחוזים, תחנות ועיירות, מספרת על מלחמות וסכסוכים, על נוכחותם של עמים שונים כאן, ועל כך שדווקא כאן כמעט ונוסדה רפובליקה יהודית. יותר מדי ניסיונות קשים נכנסו לתוך שנת המלחמה. נראה היה שהחיים מסתדרים. הקולחוז היהודי סמידוטוביץ' הלך והתעשר. האח הבכור, סשה, למד בבית ספר צבאי. מריה והאח האמצעי יוסי הצליחו בלימודים בבית הספר. הם בנו תוכניות לעתיד. רוב היהודים, כמונו, לא היו תושבי העיר מלידה. את הכיכר הקיפו חיילים גרמנים. עוד לפני שהגענו ליעד, אמא עצרה. לא הוביל אתכם לשם. שיהרגו אותנו כאן. חזרנו לאחור. מאותו רגע היינו מחוץ לחוק. הלכתי לקצין העיר כדי לקבל אישור מעבר. אמא עם האחים שלי עמדו מאחורי הפינה. לא יודעת איך זה קרה, אבל נתנו לי את המסמך. אמא הסתערה עליי. ילדה שלי, פחדתי שלא ייתנו לך לצאת.
אז הבנתי שלשוטרים קשה להבחין ביני לבין המקומיים, אבל הפנים היפות ויהודיות של אמא מיד הסגירו אותה. ב3 בדצמבר, מכיכר השוק, סנניה, התחילו לצאת מסעיות. אני ראיתי טורים של מכוניות, שמעתי את צעקות האנשים, שם יכולנו להיות גם אנחנו. המסעיות הגיעו עד תחנת בגרובו, שם נחפרו תעלות נ"ט. בשנת 1939 חיו בחצי העיר קרים יותר מ-55,000 יהודים. במהלך שנות המלחמה הושמדו בקרים כ-36,000 יהודים. ב5 בדצמבר 1941 עזבנו את קרץ' ונסענו אל הקולחוז שלנו. החורף באותה השנה היה קשה ואכזרי. לא כל דלת נפתחה בפנינו. אנשים פחדו. באחד הכפרים, זקן טטרי טוב לב, ששמו עומר אוחאי, נתן לנו מחסה. הוא הסכים להשאיר אצלו את יוסי, ואת אמא. את סיימה ואותי הפנה אל ידיתו בכפר השכן. לא עבר זמן רב ונאלצנו לברוח. לא ידענו אם עוד ניפגש אי פעם. נפרדתי מאמא ומאח הקטן. אמא החליטה שכך יהיה בטוח יותר. בדרך השיג אותי שוטר. הוא ביצע עליי חיפוש. בכיס הצדדי תעודת לידה. השוטר, טטרי, כמעט לא הבין רוסית. אבל כשכבר הגעתי לתחנה, השמועה שתפסו יהודיה התפשטה מיד בכל הכפר. נשים מתוך הסקרנות רצו אל העגלה. הסתכלו עליי ובאכזבה אמרו, לא, היא לא יהודיה. השוטר לקח אותי לתחנת סייטלר, שם הייתה תחנת המשטרה. בתא היו הרבה נשים, בגילים שונים. החזיקו אותנו בלי אוכל ובלי מים. מהמחנק הסתחרר לי הראש, ואז הוציאו אותנו לחצר. ניגשתי לשוטר וביקשתי שייתן לי חלק מהכסף שהוא לקח ממני, כדי שאוכל לקנות קצת לחם. הלכנו לתורן. הוא הוציא מהמגירה את התיק שלי, ונתן כמה רובלים. רקע היסטורי. התחנה פועלת מאז שנת 1892, כחלק מקו ג'נקוי פאודסיה. סייטלר, בתרגום, פירושו מקום שבו חיים סייטים, צאצאי הנביא מוחמד. בשנת 1952 שונה שמה של התחנה, כמו גם של יישובים נוספים שנשאו שמות טטרים קרים. בימינו, התחנה נקראת ניז'נגורסקיה. בתיקייה ראיתי מסמכים, בתוכם הגזר דין שלי. באותו רגע בחדר הסמוך צלצל הטלפון. השוטר יצא. חלפה במוחי מחשבה, לגנוב את המסמך שמוכיח את המוצא היהודי שלי. הסיכון לא היה גדול, הרי ידעתי מה מצפה לי. באחת מהחקירות שאל אותי שוטר, שימשביץ' מריה, אולי אמא שלך עם ילד קטן כבר הייתה כאן? סליחה? טעית בשם המשפחה שלי. היה ברור, אמא הייתה כאן, ועכשיו היא כבר איננה. באיזה צהריים שמעתי את הנקישה של המנעול בתא שלנו. הדלת נפתחה, השוטר קרא לי, משה שימשובה. הקרון היה מלא עד אפס מקום. נערים ונערות צעירים שנגררו מכל רחבי קרים. לאן לוקחים אותנו? השוטר קרא, תעלי, שם כבר יטפלו בכם. לעולם לא אשכח את היום ההוא. הגלגלים דופקים ודופקים ללא הפסק. פעם אהבתי לנסוע ברכבות. זה היה בעידן אחר. קחי את הדברים, אמר השוטר. אני הסתכלתי על האנשים שישבו ליד הקיר. כולם שתקו. על מסילת הברזל, רכבת של קרונות מסע. 18 ביוני 1942. בקרון חנוק, דרך חלונות קטנים עם סורגים, הסתנן מעט אוויר. ישנו על הרצפה. לפעמים, בתחנות עצירה, זרקו לנו שימורים ולחם יבש. על קירות הבתים הופיעו מודעות חדשות. מי שיסתיר יהודי, ירו בו יחד איתו. טוק טוק, טוק טוק, הרכבת האיצה. נוסעים שעצרו בדרך, נדמה שאין ביניהם מכרים, ברוך השם. אולי מישהו היה מזהה אותי, הוא היה עלול לדווח שאני יהודייה. טוב שלפחות המראה החיצוני שלי לא מסגיר את הלאום שלי. את זה כבר הבנתי אז, בקרץ'. אז כנראה שהם צריכים אותנו חיים. לקרון שלנו חיברו עוד ועוד קרונות. חצינו את קרים, עברנו כפרים אוקראינים, בקתות קטנות מחוסות קש. הנסיעה נמשכה זמן רב. באחת העצירות שמענו דיבור בפולנית. ניגשנו במהירות לחלונות. על שלט התחנה היה כתוב לובלין. בין השנים 1939 ל-1945, יותר מ-26 מיליון בני אדם הועברו לעבודות כפייה בגרמניה, ובשטחים שהיו תחת הכיבוש והשליטה שלה. איבדתי את תחושת הזמן.
דלתות קרון המסע נפתחו לרווחה, פקדו עלינו לרדת. הרגליים לא נשמעו לי. הרכבת התקצרה. אנחנו בגרמניה. סידרו אותנו בטור. תושבים מקומיים הסתכלו בסקרנות על השבויים מרוסיה. אני רואה את זה כמו על מסך, כאילו זה היה אתמול, ולא לפני עשרות רבות של שנים. חייתי שם 3 שנים, או אולי נצח שלם? גדר גבוהה עשויה תיל דוקרני, מגדלי שמירה, תותחי נ"מ. מאחורי הגדר, המחנה שלנו. ממול, מבנה עץ עבור השוטרים המקומיים שעקבו אחרינו. באמצע החצר, מתקן לשטיפת ידיים. בפינה, בית שימוש. בצד השני, הצריפים. הצריף שלנו היה משמאל. בצריף היו 20 עד 30 אנשים. קור. האוכל היה דל. רק לעתים רחוקות חילקו לחם. 200 גרם לאדם. היינו בלעים אותו מיד, במקום, ליד מחלקי הלחם. לא היה בכוחנו לקחת איתנו. הרעב הכריע. על מחנות הריכוז לא ידענו דבר. היינו מנותקים מהעולם החיצון. פעם אחת הביאו לצריף שלנו בגדים ישנים ומכרו לנו אותם בזול. ורק אחרי השחרור התברר, אלה היו בגדיהם של אסירי מחנות ההשמדה שנרצחו. שטח עצום, מגודר, צריפים עקומים שנבנו בחובסה מעץ. במחנה התאספו כמה אלפי אנשים, שהובלו לגרמניה מערים וכפרים שונים שכבשו הפשיסטים. הפחד לא עזב אותי. מחשבה אחת לא הרפתה, שלא יתגלה הסוד שלי. יהודיה אחת נחשפה וירו בה. את ההמון שנאסף חילקו לקבוצות, ולקחו אותם לאנשהו. אני הגעתי לקבוצה שנשלחה למפעל כימי בפרנקפורט על המיין. מבעד לרצפות הסורגות של המפעל הרב קומות נשקפו מכונות ענקיות. רעש בלתי פוסק מילא את האוויר. לכל אחד ואחת היה קטע עבודה משלו. המומחים הגרמנים קיבלו חלב בגלל תנאי העבודה המזיקים. אנחנו לא. על חודש עבודה שילמו לנו 2 או 3 מרק, סכום שהספיק רק למנת לחם. רוב הפועלים לבשו סרבלים כחולים. לבגדים להחלפה לא היה זכר. לי היו מכנסיים ירוקים וז'קט עם כפתורים עד הצוואר. ההשכמה הייתה ב5 בבוקר. עד היום מהדהדת באוזניי הצעקה. 5 אור, אופשטיין, 5 בבוקר, לקום. מלבד כל חיי הסבל במחנה, היינו נתונים גם בסכנה מתמדת. העיר שבגרנו והמפעל שבו עבדנו הופצצו לעתים קרובות, במיוחד מאז שנפתחה החזית השנייה. היינו מסתתרים היכן שרק אפשר. פעם אחת פצצה פגעה במחלקה שלנו. למזלנו, היא לא נפלה על המכלים עם החומרים הרעילים. שנת 1944. נפתח פרק חדש בשבי, והוא הביא עמו ניסיונות חדשים. גרמניה הנאצית הלכה ונמחצה בין 2 חזיתות, המזרחית והמערבית. המפעל, שבו 3 שנים מלאות עבדנו כעבדים, סבלנו מרעב, פחד והשפלות, נסגר. התחילו להעביר אותנו למקומות המסוכנים ביותר, לעבודות פינוי רחובות בפרנקפורט. הבתים היו הרוסים, ברחובות ערמות של חורבות, ההפצצות המשיכו. להסתתר לא היה היכן, אולי רק לסחול לאיזו חריץ בקיר או מתחת לגשר. סביבנו אבנים, קירות שבורים, רהיטים מרוסקים, מראה לא מציאותי. בקרונות מסע הובילו את השבויים עד הגבול המערבי. משם נמשכה מסילת הברזל לעיר אחן. הורו לנו למלא את הבורות שנפערו בהפצצות ולתקן את פסי הרכבת. הגיעה תגבורת, אסירים נוספים. ופתאום ההפצצות פסקו. השבויים ראו טנקים שעליהם כוכבים קטנים וחיילים במדים אמריקאים. האמריקאים דאגו להם למזון. לכל אחד נתנו מנה של מרק. מאורעות כאלה הוצגו אחר כך בצילומי יומן המלחמה. מריה ראתה אותם במו עיניה. מהמקלטים בקעו שירים. נשמעה גם שירת ילדותה אהובה. השיר היהודי ורניצקס.
ורניצקס. כזה געגוע. סביבה היו רק אנשים זרים. למי תפתח את ליבה? הלב היה חייב להיות נעול. מאז אותו יום שאמא אמרה לה, לכי ילדה שלי, כך יהיה בטוח יותר. החיילים האמריקאים בירכו את השבויים על הניצחון. בסוף מאי 1945 הגיעו למחנה שלנו קצינים סובייטים. הם פנו אלינו בנאום נרגש. המולדת מחכה לכם, מחכים לכם יקיריכם, מחכים לכם מעשים גדולים. נאמרו הרבה מילים חמות. כעבור כמה ימים התחילו להעביר אותנו לגרמניה המזרחית. על הגשר, מעל נהר אלבה, קיבלה אותנו תזמורת. אבל ברגע שירדנו מהמכונית, היחס השתנה בבת אחת. את הגברים הפרידו מיד, מעטים מהם חזרו לביתם. חלקם נשלחו למחנות בסיביר. את הנשים הכניסו למחנה תחת כיפת השמיים. גירשו אותנו ברגל, רעבות, מלוכלכות, מותשות עד מוות. המלווים לעגו והשפילו. לפעמים הובילו אותנו במסעיות פתוחות או בקרונות רכבות מסע. ישנו בבקתות, ברפתות. צריך היה לחזור בדיוק לאותו מקום ממנו נלקחנו. אוגוסט 1945. שוב, מצאתי את עצמי בחצי האי קרים. חלק מהאזרחים הסובייטים שהוגלו לעבודות בגרמניה, או אסירים ששרדו את מחנות הריכוז, חששו לחזור למולדתם. הם נסעו לאמריקה, למדינות שונות באירופה. גם למריה ניתנה אפשרות. ביוהנסבורג שבדרום אפריקה גרו קרובי משפחה מצד אביה. הם התיישבו שם כשעזבו את ליטא. מי יודע איך הייתה נראית גורלה אילולא חזרה. אבל היא חלמה לראות שוב את יקיריה. אני נכנסת למשרד המפקד. כאן חקרו אותי. עכשיו שואלים, איפה היית כל השנים האלו? מה עשית שימשובה? אני לא שימשובה, אלא שימשביץ'. אני לא רוסיה, אני יהודייה. הסתרתי מהנאצים את הלאום שלי. השמדתי את המסמכים. מכאן גורשתי לגרמניה עם אחרים. אני מציגה את התעודה שלי עם תמונה ומספר R44013. מפקד המשטרה לא מאמין לי. משם הלכתי לקולחוז, שבו גרנו בשנים האחרונות לפני המלחמה. עד 1938 חיינו בבלרוס, בעיירה יהודית בשם פטיץ'. שם הכירו הוריי והתחתנו. אבל אבא עמד בפני סכנת מעצר. משפחתו חיה בחול, וזה הספיק כדי לשלוח אותו למחנה כמרגל. נאלצנו לעזוב בדחיפות. התיישבנו בקרים, בקולחוז יהודי שבו לא דרשו מסמכים. רקע היסטורי. בשנות ה-20 התקיימו בחצי האי קרים, קומונות, שאורגנו על פי הדגם של היישוב תל חי בארץ ישראל. למרות שהקומונות הללו חוסלו, הן מילאו תפקיד חשוב בהקמת יישובים חקלאיים יהודיים בקרים. בשנות ה-30 הוקמו קולחוזים יהודיים. על אחד מהם מזכירה מריה בסיפורה. עיירות יהודיות רבות היו פזורות ברחבי בלרוס, אחת מהן פטיץ'. שם חיה משפחתי. אבא, לזר נחמוביץ' שימשביץ', אמא, ברוניה יצחקובנה גולוד, וילדים יצחק, סשה, מריה, מוסיה, יוסי וסומה. ואת מוסיה אתה לא זוכר? פניו של הצעיר השתנו. מוסקה? אמרו שנהרגת עם אמא ואחיך. תחשוב שחזרתי מן העולם הבא, אפשר לומר מן הגיהנום. בקולחוז קיבלו אותי בחום. אל תבכי מוסיה, יוסי, אחיך האמצעי, חי. השכנה הניחה לפני מכתבים מאבא ומאחי הבכור, ששירת במזרח הרחוק. דודתי, שגרה בלבוב, ניצלה את הבלבול שאחרי המלחמה ורשמה אותי אצלה כחברת משפחה. כך הסוד על השהות שלי בגרמניה הוסתר עוד יותר עמוק. לאחר זמן קצר כל משפחתי עברה ללבוב. שם פגשתי את גיבור המלחמה, מיכאיל אליוזמן, ניסנו,
שנים ארוכות חיינו יחד באהבה ובהבנה. בלבוב נולדו ילדינו ונכדינו. בזה נשים נקודה, אף כי סיפור משפחתנו היהודית לא הסתיים כאן.